מחצית שנייה בשליטה מוחלטת של הכתומים. לא הצליחו לחזור, ועכשיו עמק ישראל הגיע עכשיו להרמה לאלת. דוברת. בלול. ועוד זריקה, וארבע נקודות לבלול. סווינג לבלול. בלול לוקח את זה לשלוש. לא מאמין לך! ניב בלול! אני לא זורק, אריאל. בלול עם האנטוף לטישמן. הוא כבר בתוך הצבע, טישמן מחזיר לבלול. עם ההטייה, עם הזריקה, עם הנקודות, ניב בלול. דברים אוטומטיים שבאמת מכבי עושה כל העונה. אביבי, גם הוא רוצה לשלוש. בלול! היי, זה בלול. הוא חוזר התקפי. רגע, אז אמרנו שהוא הבן של... מדויק. סיומה של המחצית הראשונה, שמשב על המרות השלשה הזו, מחצית רעה מאוד, הוא יודע, בלול. כן, גם של מהלך של ניב בלול, שגם הוא מקבל דקות. הוא רוצה עבודה טובה מאוד. ניב בלול בינתיים שם עוד שתיים. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.